עוד שהלכו לישון בגן חיות, בקובה, עם שלטים, הכל מסודר, מאובזר. המקום ענק, מקום גדול. זה דוב, זה דוב. יאללה, אני בלה. דוב. זה שעה שהם ישנים, כנראה שזה חם מדי, אז הם הלכו כולם לישון. זה אריה שהוא יושן. בואו נמשיך הלאה. אולי נמצא פה איזה חיות שערים, כי זה שעת, גם זה דוב. שעת צהריים, האזור מאוד חם. ילדים רוכבים פה על סוסים קטנים, סוסים פוני. המון אנשים, המון תיירים. יש סביבה אגם הברבורים. אגם הברבורים. מאוד יפה. ממש להפליא. הוא גן חיות מאוד גדול.